תודה רבה לנתנאל על הסקירה המרתקת הזו של העיקשות הקתולית, אם כך אפשר להגדיר אותה, אל מול זרמים של מודרניזציה וחילון. הייתי מוסיף אולי סייג מסוים שלעיתים דווקא הזמנים מתאימים את עצמם לשמרנות של ממסדים דתיים, וזה אולי קשור לחיבור בתחילת המאה ה-20 של משטרים פשיסטיים, דיקטטוריים, דווקא לכנסייה בצורה הרבה יותר כמעט אורגנית לפעמים, המקרה של אקסיון פרנסז בצרפת ומקרים אחרים שלהם דיברתי, אבל גם כאן צריך ליצור הבחנות, כי למשל באיטליה הייתה את המפלגת הפופולרי, בראשות דון סטורצו, שהייתה הרבה יותר מתקדמת, וסטורצו בסופו של דבר התנגד לפשיזם, כך שעולה באמת תמונה רוויית מתחים שקשה מאוד וחשוב איכשהו לנסות לחשוב על זה בצורה סיסטמטית ולמצוא את ההיגיון מאחורי הדברים. אני רוצה לעבור להרצאה המסכמת של דוקטור יוסי לונדין מהמחלקה להיסטוריה במכללת אורות ישראל. טוב, אחרי צהריים טובים. שמח להיות כאן ולתת הרצאה מסכמת, ואני רוצה להפנות את תשומת לבכם לתהליך מאוד מעניין שמתחולל ממש בשנים, בחודשים האחרונים במקומותינו. התהליך הזה ממש רק לאחרונה, בשבועות ובחודשים האחרונים, התחיל לזכות לתשומת לב מחקרית, ושמשיבים את התהליך הזה לתהליך דומה שהתחולל בעבר הלא רחוק מעבר לים, אז אני חושב שהסיפור הוא סיפור עוד יותר מעניין, ואני מתכוון לשינוי, שאגיד, די דרמטי, שמתחולל בתפיסה של קבוצות דתיות ביחס לנושאים הכלכליים חברתיים, שאני ביקשתי להשוות בשתי קבוצות דתיות מאוד מעניינות, הציבור האוונגליסטי, לפחות חלקו, בארצות האנגלוסקציות, בעיקר בארצות הברית, וחלק הולך וגדל מהציונות הדתית במדינת ישראל. ניתן איזושהי הקדמה קצרצרה לגבי כל הנושא של צדק חברתי בדתות המונותאיסטיות. כולנו יודעים שבכל הדתות המונותאיסטיות, בלי יוצא מן הכלל, נושא של יחס לחלש, חמלה, עזרה, גמילות חסדים, זה אחד הדברים הכי בסיסיים שיכולים להיות. אנחנו מכירים מאות פסוקים בתורה, בנביאים, כל רעיון הצדק החברתי, מישעיהו ועמוס, וכל הנביאים אחרים שכולנו מכירים, המצוות המעשיות שניתנות בהקשר הזה, וכמובן כל הספרות ההלכתית והאגדית לאורך השנים במורשת ישראל, שמדגישות מאוד הנושא של הרגישות לחלש והרגישות לזולת. אנחנו מכירים גם באסלאם, שלא נדבר עליו עכשיו, אבל בוודאי שהוא חלק מאותה תמונה, את הנושא של הזכת, הנושא של הסדקה, הנושא של הוואקף, עם כל המשמעויות של זה. הקתוליות, שגם היא לא תככב אצלנו עכשיו, אבל אי אפשר להתעלם גם, והזכירו את זה גם בהרצאות הקודמות, את התפיסה הפילוגית קיצונית, שאנחנו מכירים אותה מראשית הנצרות, של אהבת העניים, של שנאת העשירים, כן, כן, נקל גמל לעבור בתוך נקב מחט מבוא עשיר עם מלכות האלוהים. והקצת חריגים, ואני מדגיש קצת חריגים, זה הפרוטסטנטים, שאומנם מצד אחד בראשית ימיה של הפרוטסטנטיות לפני 500 שנה, אנחנו שנה חוגגים 500 שנה פחות או יותר לתחילת הפרוטסטנטיות, אז באמת אנחנו הכרנו תפיסות אצל לותר ואצל קלווין שדיברו אחרת מאשר התפיסות המסורתיות ביחס לנושאים של חלש ועוני ועזרה לזולת, תפיסות שהלכו על הכיוון של הפרטינציה, הגזרה הקדומה, תפיסה שאומרת שאם נולדת עשיר סימן שאתה זכאי, ואם נולדת עני אז כנראה יש סיבה טובה לזה שאתה עני, וממילא המחויבות לחלש היא מחויבות חלשה יותר. התפיסות האלה כמובן פותחו אולי בתזה המפורסמת יותר בתולדות מדעי המדינה, התזה של מקס ובר על האתיקה הפרוטסטנטית ורוח הקפיטליזם, שטענו שבמידה רבה אותם רעיונות שדיברו על זה שיש עניין בצבירת רכוש ויש עניין ביצירת קניין ויש בהחלט כבוד לאנשים, למצליחנים בחברה, עם כל הגלגולים שזה עבר, עם הפוריטניות וכולי, זה הביא באמת להתעוררות הקפיטליזם דווקא במערב אירופה, דווקא בארצות הפרוטסטנטיות. אבל עם כל הכבוד, ויש כבוד למקס ובר והתפיסות שלו, אי אפשר להתעלם מזה שבסופו של דבר, גם במאה ה-17, 18 והלאה, גם בקרב החוגים הפרוטסטנטיים,
מהר מאוד, אני לא ספרתי אם זה הרוב, אבל קבוצות מאוד מאוד גדולות הלכו לכיוונים הרגילים של הדעות המונותאיסטיות ביחס לחלש, על ארמיניוס ומינצר ואחרים, שאפילו הובילו מרידות סמי-סוציאליסטיות, פחות או יותר בתקופה הזאת, אם יותר מאוחר, נזכרו קודם את ההמי, שאנחנו מדברים על כל מיני כנסיות פורשות, שהלכו לכיוונים של קומונות כאלה ואחרות, ככה שגם הם בסופו של דבר יישרו קו עם הכיוון הכללי של באמת נטייה לעזרה לחלש ולזולת ולמה שאנחנו מכנים בשם צדק חברתי. אני כן מזכיר גם את הפרוטסטנטים וגם את הסיפור היהודי, כי בשניהם יש שורשים גם שונים. אם הפרוטסטנטים דיברנו על השורשים האלה כרגע, גם ביהדות, בספרות המקראית, בספרות המשנאית, בכל הקנון היהודי אנחנו לפעמים גם שומעים קולות אחרים שמדברים על החשיבות האדירה של זכות הקניין, שמדברים על התייחסות אחרת לאושר ולעוני, והקולות האלה לא הלכו לשום מקום, הם גם חזרו, רק שהגיעו הנסיבות המתאימות לזה. החל מהמאה ה-18-19, השיח שהוא מאז ימות עולם סביב הנושא של צדק חברתי, מתחיל לקבל גם מילים והגדרות וספרים, וכמובן הכל נע סביב האירועים של הסוציאליזם והמרקסיזם. כשמדבר על צדק חברתי, אז כמובן ההגדרות הן רבות מספור. אני בחרתי את ההגדרות, אני חושב שיוסי דן מוביל אותם גם בספרים שלו. השאלה הראשונה של מה באמת המידת המחויבות של החברה לדאוג לקבוצות החלשות, סלש מוחלשות, כל אחד שיקרא לזה איך שהוא רוצה, מבחינה סוציו-אקונומית. השאלה של השוק החופשי, כמה המדינה מתערבת בהסדרים הכלכליים השונים שנמצאים, ואולי השורה התחתונה של כל הדברים האלה, זה האם פער המעמדות זה בגדר מציאות טבעית, או משהו שהוא תוצר. עוד פעם, אם נחזור לשכבות חלשות ומוחלשות, זו בעצם השאלה. איך הם מגדירים את זה? האם זה רצון האל? האם זה מצב טבעי? או משהו שהוא רק ניתן לשינוי. עכשיו, ברגע שהסיפור הזה עלה לבמה העולמית, במאה ה-19, הדתות התחילו להצטובב גם סביב הסיפור הזה, ואי אפשר היה להתעלם מזה, שכמעט תמיד, או לפחות מאז המניפיסט הקומוניסטי של מרקס, שסוציאליזם זה הגיע בצורה די אוטומטית, עם תפיסות מאוד מטריאליסטיות, תפיסות מאוד אתאיסטיות, תפיסות מאוד לוחמניות בנושא הדתי, ולא ניכנס רגע לסיבות לזה, כמובן שהתמצאו באמרה המפורסמת של מרקס או תלמידיו, לא ברור בדיוק מי אמר את זה, שהדת היא אופיום להמונים, של ההמונים, אבל גם פה היה איזשהו שינוי. זאת אומרת, אם אני מדבר על הקתוליות, אז בהתחלה באמת הקתוליות נלחמה ואמרה, אם המרקסיזם הוא כזה, אז כל הסיפור של צדק חברתי הרי הוא בגדר מוקצה בחמת מיוס, ופיוס ה-13 אולי באיגרת הראשונה, האיגרת על העבודה, שהאפיפיור מפרסם ב-1891, איגרת שמדברת על היחס לנושא הכלכלי-חברתי, אז הוא מדבר כמו קפיטליסט טוב, כן, שהנצרות מקדשת את עקרון הבעלות הפרטית, וזה טבע האדם. אבל לאט לאט, ואין לנו את הזמן להיכנס לזה, יש איזשהו תהליך של מיתון. זאת אומרת, לאט לאט יש כבר תפיסות חברתיות אחרות בנצרות, החשיבה החברתית הקתולית, כנסיות נוצריות, מפלגות נוצריות חברתיות, מפלגות נוצריות דמוקרטיות, שבעצם כל כך מרכזיות באירופה עד היום, שהן אומרות, אפשר גם וגם, אפשר גם ללכת עם צדק חברתי, בלי להיות אתאיסט, בלי להיות מרקסיסט לכל דבר, ואם נקפוץ לאמצע מאה ה-20, אז כמובן המהפך האדיר שעוברת הנצרות הקתולית בוותיקן 2 בשנות ה-60, שהולך לכיוון הרבה יותר משמעותי, מעבר לים, בתיאולוגיית השחרור שמסתובבת בדרום אמריקה בשנות ה-70 והיא כמעט קומוניסטית, ואם תרצו אפילו מה שמתחולל בימים אלה עם האפיפיור פרנציסקוס, שהוא הפך להיות הסמן הכי שמאלי אולי בפוליטיקה העולמית, אז הקתוליות כמובן הלכה לכיוון אחר. כשאנחנו מדברים על הפרוטסטנטים, הסיפור הוא גם מעניין, זאת אומרת, ברור שהיה התנגדות לכל האתאיזם וכולי, אבל גם כשאנחנו מסתכלים על המאה ה-19 וה-20, כשאנחנו מדברים על הוגים פרוטסטנטיים משמעותיים, אז אתם יכולים להיות הדברים של פייני כבר באמצע המאה ה-19, שהעניין של המרכזי של הכנסייה זה לתקן את העולם, ומשהו שיותר משמעותי זה שהחל מתחילת המאה ה-20, תנועת הסושיאל גוספל, שעובדת בארצות הברית וגם בגרמניה, מדינות אחרות, זו תנועה שהיא מניחה את התשתית התיאולוגית לכל התפיסה הפרוגרסיבית בארצות הברית. זה החבר'ה שמובילים את הניו דיל של רוזוולט, זה האנשים שמדברים במונחים מאוד מאוד משמעותיים של תיקון חברתי, של דאגה לשכבות החלשות. רנולד נידבור, הפילוסוף הפרוטסטנטי האמריקאי הדגול, שהיה בין האנשים המרכזיים ביותר בחשיבה חברתית באמצע המאה ה-20, הכנסיות השחורות, אם אנחנו קופצים למרטין לותר קינג, כמובילו את הנושא הזה, ועד כדי הביטויים האלה שרופחים
בארצות הברית, בתחילת שנות ה-10 נקרא לזה, שכל נוצרי חייב לסוציאליסט וכל סוציאליסט חייב להיות נוצרי, עוד פעם מינוס הסיפור האתאיסטי שיש לו פתרונות כאלה ואחרים. זאת אומרת, גם פה יש איזשהו אישור קו שאומרים, אנחנו דתיים, אנחנו מאמינים בצלם אלוקים, אנחנו מאמינים בחובה של עזרה הדתית, אז הנה בוא נלך עם הסיפור החברתי גם שמאלה, כמובן עם כל ההקשרים השונים. ואם נחזור רגע לעם ישראל, לארץ ישראל, אז אם ניקח את הציונות הדתית, ואני כרגע נוגע בציונות הדתית ולא במגזרים החילונים והחרדים, שהם גם עוברים תהליכים מאוד מאוד מעניינים בפני עצמם, הציונות הדתית היא גם משלבת תפיסה של ריבונות וגם תפיסה דתית, אז אנחנו מכירים שכמובן תנועת הפועל המזרחי, שהחל משנות ה-30 הופכת להיות התנועה המרכזית ביותר בציונות הדתית, היא תנועה סוציאליסטית. תנועת הפועל המזרחי, האמירות של רב ישעיהו שפירא, שמכונה אדמו"ר החלוץ, אחד האידיאולוגים הראשונים והחשובים של הפועל המזרחי, שהוא מדבר על זה שהתורה מפקיעה את האדמות מבעליהן בשמיטה וביובל, מחייבת שמיטה כספים ואוסרת על הריבית, מצביעות על כך שהיהדות אינה בשום אופן איננה בעד רכוש קיים נגדו. ואפילו עשרות שנים מאוחר יותר, שאני כבר קופץ אל תוך, כמעט אל ערב התקופה שבה אנחנו דנים, אל אמצע שנות ה-70, אל המהפך הדרמטי הנוסף שעובר את הציונות הדתית, עם הקמת גוש אמונים, כאשר הציונות הדתית היא ברובה בתקופה הזו כבר חברה שהיא הרבה יותר בורגנית, והיא חברה שהיא הרבה יותר עירונית, והסוציאליזם כבר איבד מעוצמתו ודהה, עדיין גם קרוז ההקמה של גוש אמונים, שמעבר להתעסקות הכללית שלו בנושא ארץ ישראל וכולי, מדבר על מדיניות סוציאלית המבוצסת על הקצאת משאבים כלכליים ונושיים לסיוע לחלש ורמת השכבות הנחשלות, טוב, עוד לא היה PC, כנראה ב-74, למעמד בריא ואיתן, תוך הכשרה מקצועית וכולי. עד שנות ה-80, בראשות בני עקיבא, תנועת הנוער המרכזית לציונות הדתית, תמיד עמדו אנשי הקיבוץ הדתי, זאת אומרת, הנושא הסוציאליסטי, עם כל השינויים שהוא עבר, היה די בילד אין בתוך המסגרת הזאת. ואז אנחנו מתחילים לראות שינויים. כשאנחנו מדברים על ארצות הברית, אז באמת יש את המיינסטרים של הציבור הפרוטסטנטי, הליברלי, שממשיך עם הכיוונים האלה, והוא עד היום חלק מסוים נמצא בתוך המפלגה הדמוקרטית, אבל החל מאמצע המאה ה-19 ויותר ויותר לתוך המאה ה-20, אנחנו פוגשים את האוונגליסטים, שרגע לא נסביר את כל עניינו של הזרם הזה, נמיח שרוב היושבים פה מכירים היטב אותו. והזרם הזה, שהוא זרם שהוא כמובן, אפשר להגיד, ממציא את המושג פונדמנטליזם בהיבטים כאלה ואחרים, הזרם הזה מתחיל לדבר אחרת. הוא מתחיל לדבר אחרת בשני גלים. גל אחד סביב תחילת שנות ה-20, על רקע המהפכה שמתחוללת בברית המועצות, כאשר את ארצות הברית פוקדת מה שנקרא האימה האדומה, the red square, הפחד הגדול מהמהפכה הבולשביקית, פתאום הזרם הזה מתחיל לדבר על זה שהנצרות בעצם היא ממש לא בכיוון, היא בכיוונים אחרים לגמרי, בכיוונים הרבה יותר של קניין פרטי ולא צריך לעשות תיקונים חברתיים. אחרי זה הזרם הזה הולך ושוקע, הוא מאבד את שמו הטוב סביב משפט הקופים ב-1924, והופך להיות סוג של בדיחה בארצות הברית במהלך הרבה מאוד שנים, אבל שהוא עושה את הקאמבק שלו לקראת שנות ה-60 ובעיקר שנות ה-70, והוא פוגש את המהפכה הכלכלית, שמרנית, ניאו-ליברלית, שמובילים רייגן ומעבר לים תאצ'ר, פתאום האנשים של הזרם הזה הופכים להיות התומכים הנלהבים ביותר בתפיסות הליברליות, הימניות ביותר, המנוגדות ביותר לכאורה לכל הדברים שדיברנו עליהם עד עכשיו. יש מאות מובאות, אני העדפתי להתעסק במובאות של הציונות הדתית, כי אני חושב שזה נחקר פחות, אבל האמירה של ג'רי פאוול, אחד המנהיגים המפורסמים בשנות ה-80, של השילוב של בין דמוקרטיה לכלכלה קפיטליסטית, זאת אומרת, הוא אומר את המילה המפורשת, הוא המשך הראו היחיד של המסורת היהודית הנוצרית של האבות המייסדים של אמריקה, והתנועות של ג'רי סנורס, ואוניברסיטאות, וניירות מחקר, ועמוק יותר מאוחר לתוך ימי רייגן ולימי הנשיאים בוש, הזרם האוונגליסטי, לא כולו, אבל חלק מאוד מאוד גדול ממנו, ניצב איתן לצד ימין מבחינה כלכלית. עכשיו, כבר בשנות ה-80 התחילו חוקרים בארץ, בארצות הברית כמובן, לבוא ולשאול איך הסיפור הזה קרה, ועלו כמה תיאוריות. תיאוריה אחת, אפשר להגיד אולי תיאוריה מרקסיסטית, follow the money, כן, חפש אחרי הכסף. ברור שברגע שהאוונגליסטים האלה הם וספים טובים, הם חיים להם בפרברים הטובים של ארצות הברית, אז כמובן גישה קפיטליסטית היא הרבה יותר נחמדה מאשר the great society או new deal או כל מיני גישות אחרות שמאיימות
על הרווחה ועל הסדר הקיים, ולראיה, הפרוטסטנטים השחורים בארצות הברית ממש לא היו בכיוון, הם נשארו בכיוונים אחרים. גישה אחרת אומרת, אנשים פה לא המציאו שום דבר חדש, בסך הכל יש לנו כאן איזשהו רנסנס של תפיסות קלווניסטיות, תפיסות שאנחנו מכירים אותן מראשית ימי הפרוטסטנטיות, ואז כמובן עולה השאלה, אז למה עכשיו? למה 200 שנה זה חיכה? אני חושב שפה מגיעה הנקודה שהיא מאוד מאוד מעניינת, והיא גם אולי בראת ההשוואה למה שקורה בימים אלה או בשנים אלו בציונות הדתית בישראל. זו תיאוריה שדיבר עליה כבר לפני איזה 20 שנה פרופסור יעקב אריאל ואחרים, שכמו שקראתי לשם ההרצאה הזאת, כן, של the enemy of my enemy is my friend, כן, הרצון לברית אל מול הכוחות האחרים. ברגע שהציבור האוונגליסטי שהופך להיות ציבור משמעותי, שיוצא מהמקומות שבהם הוא מסתגר ומתגונן, ומאמץ לעצמו, אם נלך למינוחים של ברגר, מאמץ לעצמו את תפיסת מסע הצלב, תפיסה שאומר אני לא רק מסתגר מאחור, אני מנסה להשליט את הערכים שלי על אמריקה, או להחזיר את הערכים שלי לאמריקה, אז הוא מחפש בעלי ברית. ושיש לנו איזשהו שילוש של שלושה נושאים מרכזיים. נושא אחד, הנושא הכללי, של ערכי המסורת, המשפחה, הפלות שהוזכרו כאן וכו'. נושא שני שמדיניות חוץ, שתמיד יש איזה אנטיקריסט, שצריך להילחם בו. אז אם זה רייגן, אז כמובן האנטיקריסט זה השטן האדום, ואם זה יותר מאוחר זה האסלאם הקיצוני. והצלע השלישית זה הצלע הכלכלית, אז ישנו איזושהי תחושה בקרב הציבור האוונגליסטי שאומר, אם יש לי בעל ברית טוב, שהוא תומך בי בשתי הצלעות האלה, בצלע של המאבק על ערכי המסורת המשפחה, והצלע של המאבק באויבים של הנצרות, באויבים הדמונים, באויבים כל התיאולוגיה של האוונגליסטים שמדברים על החשיבות של הלחימה בהם, אז שווה לי לשלם את המחיר. אז שווה לי במודע או שלא במודע למצוא את המקורות שאומרות, עוד פעם, שזה לא מופרך, המקורות האלה קיימים, אבל המקורות שאומרים, כן, לותר דיבר על רייגן, קלווין דיבר על בוש. החלום הנוצרי, הקלוויניזם, פרוטסטנטיות האמיתית, זה באמת התפיסה של, לא למקומו כשאמר ספנסר, כן, של אני שישל מתחת לגשר, נמצא במקום שבו הוא צריך להיות, כן, אבל למקומו כשהם לא הרבה רחוקים משם. בואו נעבור אלינו. וואו. הציונות הדתית, מאז 1995, ואני לא סתם אומר 95, אפשר למתג את זה כמובן בתאריך ספציפי, 4 בנובמבר 1995, תאריך מכונן בכל תולדות מדינת ישראל, הוא בוודאי בציונות הדתית, עוברת איזשהו שינוי. ונבדוק את השינוי הזה בקצרצרה, בכמה תחומים. אם נלך על סקירה של כתבי עת מרכזיים בציונות הדתית, פתאום אנחנו רואים ביטויים כאלה, שמופיעים ב-98, על אנשי ההסתדרות שהם תפילים שחיים במידה כזו או אחרת על חשבונם של אחרים, ואני בכוונה לא כתבתי את השמות של הכותבים, כי זה לא כותבים שהם כרגע מנהיגות. זה טורי דעה אקראיים, זה אמירות שנאספות בכל מיני כתבות, זה מתחיל מלמטה, זה עדיין לא נמצא במנהיגות. אם אנחנו מדברים על 2003 סביב התוכנית הכלכלית, המאוד קיצונית שהוביל נתניהו באותו זמן, תוכנית הכלכלית הכי ימנית שהייתה במדינת ישראל, אז מדברים על נתניהו שהוא בגדר חוסך שבטו ושונא בנו, ואם אני אתייחס לאמירות שהיו באותה ציונות הדתית באותו זמן של גופים שכן אמרו בוא נלחם על הצדק החברתי של אבותינו בפועל המזרחי, גופים שהתארגנו סביב איזשהו גוף שנקרא מעגלי צדק שרצה לפעול למען צדק חברתי בשם הציונות הדתית, והאמירה אליהם הייתה את הטענות היכול לפנות אלינו הגייסות המוני הכיפות הסרוגות מנווה צוף רנן גבעק שמואל, שתיקתנו מעמידה על הסכמתנו מהתוכנית הכלכלית, תפיסת העולם שלהם נסחים אותה, אנחנו אוהבים לעבוד, מה לעשות, כך ינחו אותנו בבית. זאת אומרת, תפיסה שהולכת לכיוון הרבה יותר ימני. תפיסה זו עוד יותר מתעצמת בעקבות אירוע מכונן שני, שקורה עשור לאחר מכן, האירוע של ההתנתקות, כאשר בהתחלה האירוע הזה הלך לכיוון אחר. זאת אומרת, בהתחלה ההנהגה רבנית, שעשתה חשבון נפש גדול אחרי האירוע הזה, אני אתייחס לקטע השני, למרות שהקטע הראשון הוא גם מרתק, ההנהגה הרבנית דיברה על המושג של ברית העשוקים, שאם הציונות הדתית, לפחות בעיני עצמה, חטפה מכה מהרוב, הפעילו עליה מנגנונים של כוח, עם כל המשמעויות של זה, אז כמו שהרב אמר רב יעקב מדן, ראש ישיבת הר עציון, מחיקתה של רביבת אנשים טובה, מוסרית ויעילה, הוא מתכוון לתושבי גוש קטיף, היא הקצה העגום ביותר של קרחון ענק של אנשים מחוקים רבים מספור נמצאים בחצר האחורית של החיים בארץ. עכשיו, לכאורה הייתה תפיסה, אני מודה שגם אני ציפיתי בזמנו לאותו דבר, שיהיה איזשהו רנסנס של חזרה ללחימה, למען צדק חברתי, למען השכבות החלשות, וראה זה פלא, או לא זה פלא, מהר מאוד, אל מול התגובות האלה, אנחנו פתאום רואים דברים כאלה,
שתנועת מעגלי צדק, תנועת הצדק החברתי, זו תנועה שהיא עושה שיתוף פעולה שנוצר בין רבנים לבין שמאלנים שהם מבקשי נפשם, ולכן צריך להילחם בה, או אפילו אמירות קיצוניות כאלה, שמדינת הרווחה משמשת לריסת כפרים ויישובים יהודים ושריפת בתי הכנסת, שהם זאת ממש ללכת לאיזשהו מינימליזם מדינתי, לאיזשהו תפיסות ליברטיאניות בצורה הכי קיצונית שלהם. ולאט לאט הסיפור הזה גם מחלחל להנהגה הרבנית. שני הרבנים שמופיעים כאן, הראשון שבהם, לא נקרא אותו, רב עזריאל אריאל, שהוא יותר מתון, שהוא כותב עוד לפני התנתקות, מראש רבני צוהר, והרב השני מימינו אלה, הרב חיים נבון, אדם שתופס יותר ויותר מקום במיינסטרים של הציונות הדתית, הוא כותב באופן קבוע בתפיסות מאוד מאוד ימניות. תפיסות של תמיד יהיו פערים כלכליים, אנחנו צריכים להתמסר לצדקה ולחסד, אבל מי שינסה למחוק כליל את אי השוויון, ימצא את עצמו בצפון קוריאה. הסיפור אולי המעניין ביותר, שהוא שמתחיל עכשיו קצת לסחול לתשומת לב, זה מה שקורה במכוני המחקר. אני מניח שהיושבים פה יודעים שבעשור, עשור וחצי האחרון, יש כמה וכמה מכוני מחקר וגופי מחקר שפועלים במדינת ישראל, שמקדמים בצורה מאוד אגרסיבית תפיסות עולם שמרניות. אני מדבר על מרכז שלם, שבזמנו הוציא כתב העת חלט, על פורום קהלת, על אתר מידה, על ארגון בצדר, ארגון חדש יחסית, על כתב העת החדש השילוח, ואפילו על מכון כתר שיושב כאן ברעננה, כלכלה על פי התורה, שהוא קצת שונה מהחבורה הזאת, שהחבורה הזו כולה, 90% אולי מאנשיה, עכשיו שיש פה גם אנשים שאחרי זה יוכלו להעיד לי על זה, מורכבת מכיפות סרוגות. למעשה מי שהיום מוביל את החשיבה הימנית הכלכלית במדינת ישראל, שעקפה כבר מזמן מימין את נתניהו, זה חלק הולך וגדל בציונות הדתית. אני אתן דוגמה קטנטנה מעמותת בצדק, מן הגילוי הנאות, הייתי קשור איכשהו טיפה לסיפור הזה. העמותה הזו ניסתה לעשות איזשהו מדד לפעילות חברי הכנסת, משהו כאיזשהו משקל נגד למדד החברתי, של הולך מהכיוונים של השמאל החברתי בארץ. מה המדד, איך בודקים אם החוק הוא חוק חיובי או לא? הגנה על הקניין הפרטי, שיפעל תחרות חופשית, מניעת הונאות מניפולציה, מיעוט רגולציה, והכל מגיע כמובן בצורה מאוד מעוגנת עם פסוקים ומקורות וכולי. הדבר הדרמטי ביותר אולי שקרה זה הדבר הזה. בשנת 2011, לפי הסקרים והמחקרים שנעשו, אם במחאה החברתית לכל גווניה השתתפו 40% מהציבור, המגזר שהשתתף בה בצורה הנמוכה ביותר, ולא בגלל שהוא לא נגד הפגנות, הוא דווקא מאוד פוליטי לפי המושגים של דל, זה הציונות הדתית, ויאיר שלג, שהוא איש שמאל חברתי, כתב תוך כדי המחאה שיש רק מגזר אחד שמייצב את עצמו כאויבה של המחאה, וזה הימין הדתי. עכשיו השאלה הגדולה, למה זה קורה, וזה לא יפתיע אתכם שאנחנו נחזור בדיוק לאותה שקופית שראינו קודם עם האבנגליסטים. יהיו כאלה שיתנו שזה פונקציה של מעמד כלכלי, ציונות דתית בורגנית, נמצאת ברמה גבוהה, אני שולל את התזה הזאת, חלק גדול מהכותבים, זה אנשים ממסגרות תורניות, בדרך כלל ממשפחות מרובות ילדים, בדרך כלל מעמד כלכלי שהוא לא בדיוק נמצא בעשירון העליון. יש תפיסה, וזה כמובן מעוגן מהרבה מאוד מחקרים וכתבי עת שיוצאים, שמוצאים של הדברים האלה ישנם מקורות יהודים, כמובן אני לא אמרתי מילה לתפיסה היהודית, כמובן הסיפור של השילוב בין הצדק לצדקה וכולי, זה סיפור שהוא דורש הרצאה בפני עצמה, אבל אני חושב שהסיפור המעניין ביותר זה בדיוק מה שקרה אצל האבנגליסטים. זאת אומרת, העוינות ההולכת ומחריפה שנוצרה בין המחנות בארץ, והזיהוי בין השמאל החברתי לשמאל המדיני, הביא לאיזשהו ברית מאוד מאוד אדוקה עם המחנה השמרני הליברטיאני של נתניהו, שעוד פעם כאמור כבר נראה לי שנתניהו היום עצמו לא נמצא במקום שבו נמצאים התומכים שלו, ואז אם נלך לאותו משולש, השתי הצלעות שלו, של תמיכה בנושא הביטחוני-מדיני, ותמיכה בנושא התרבותי, אז יש קבוצות הולכות וגדלות, כשאמרו שווה לבוא ולשלם את הצלע השלישית, את הצלע של השוק החופשי. אם אנחנו ננסה לבוא ולהשוות, שקופית אחרונה, ננסה לבוא ולהשוות בין שני הזרמים האלה, אז אם נשתמש במינוחים מאותה טיפולוגיה מפורסמת שעשה ישעיהו ליבמן בשנות ה-80, שהוא פיתח את ברגר ודיבר על איך דת מתמודדת עם מודרנה, אז דיבר על מודלים כאלה ואחרים, ואחד המודלים זה מודל ההסתגלות. זאת אומרת, מודל שבא ואומר, מסתכלים על הרוח הזמן, על הציידגרסט, ואומרים איפה הסיפור הזה נמצא בתוך הדת. אז בהחלט יכול להיות פה מציאות של אם בעבר באמת המיינסטרים היה יותר סוציאליסטי, אז מצאו את כל המקורות הסוציאליסטים, ועכשיו הסיפור השתנה, אבל אני חושב שזה יותר עמוק. זאת אומרת, זה לא רק עניין של רוח הזמן, עניין של בחירת אחד המחנות, ואיזשהו ברית אסטרטגית איתו, כדי לבוא ולהתמודד עם המחנה האחר בנושאים אחרים.
והדבר הזה מביא כמובן בסופו של דבר לאיזושהי תפיסה יותר פונדמנטליסטית של קריאה יותר מעמיקה במקורות הראשונים וממילא מציאת המקורות המתאימים לצורך השיח העכשווי. אני חושב שהנושא הזה, המחקר שלו נמצא רק בתחילתו ויהיה עוד הרבה מה להגיד על זה בהמשך. תודה רבה.